כבוד הרב. כן. אנחנו נדבר על יעקב אבינו. כתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי יעקב שני חייו 47 ומעט שנה. למה חילקו את החיים שלו 17 ואחר כך אמרו 147? תגיד, ויהי יעקב חייו 147 וזהו. אלא 17 שנה אלה בא לומר לך, אך טוב לישראל. טוב, זה גימטריה 17, להגיד לך, כיוון שהסוף טוב, הכל טוב. ולמה הוא זכה ש17 שנה יהיו בנחת, בשלווה, שהוא ראה את הבן שלו יוסף, מולך על כל ארץ ישראל, כל מצרים, ועל כל העולם כולו, ומחלקל את כל העולם באוכל, כל זה זכה יעקב אבינו, בגלל שהוא לא התלונן אף פעם. לא אמר כל עם החיים שלו, עם כל הצער, שהוא לא רואה את הבן, לא רואה את, לקחו את דינה, ועם לבן, ועם עשיו, כל הצרות שהוא עבר, אף פעם לא תראה, הוא בכה, למה אלוקים עשה לי ככה? למה אלוקים אמר לי דבר כזה וכזה? או, בגלל שהוא אמר לפרעה מעט ברעים, ולא הגיעו ימי החיים, למה אתה רואה אותי כזה זקן? היה בלי השכינה, כתוב בלי השכינה. אבל אני אומר, לא כתוב שהוא התלונן. זאת אומרת, במשך החיים שלו, הוא לא התלונן, ריבונו של עולם, למה אתה עושה לי ככה? למה לקחת לי את זה? כמו שאנשים שרגילים לומר, לא טוב לי, רע לי, אני כל הזמן סובל, אני כל הזמן... לא, אפילו שהוא סבל באמת, סבל נורא והיום. ולא רק זה, גם לבן 20 שנה עובד אצלו בחורף, בקי, בקרח, וכתוב לו, אכלה ניחורף וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי, ובכל זאת, יעקב. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו טוב, טוב כמניין טוב, זכה ל-17 שנה של חיים טוב. אחר כך כשהוא בא לברך את הנערים, כתוב, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק. רואים מכאן, הוא בא לברך את הנערים, את הילדים של יוסף הצדיק, שהם מנשה ואפרים. עכשיו הוא רוצה לברך אותם. מה הוא אומר? מה, מי אלה? מי אלה? אומר יוסף הצדיק, אומר לו, מה זה מי אלה? אלה הילדים שלי. אלה הבנים שלי, מה זה מי אלה? אלה אומר, מי אלה? אני לא מבין, מה? אני רואה עכשיו ברוח הקודש, מהם יצאו רשעים. ירבעם בן יבד, ויצאו יהוא, יהיו רשעים גדולים. איך יכול להיות מהילדים האלה אני רואה שיצאו רשעים? כנראה אולי לא התחתנת כמו שצריך, אולי לא התחתנת עם אישה כשרה, אולי בלי קידושין, אולי משהו. חלו אבא, מבטיח לך, הכל היה כמו שצריך. הנה בוא תראה, כתובה, התחתנתי איתה כמו שצריך, וזאת היא הנכדה שלך. זאת היא אוסנת, היא הבת של דינה. אז הכל בסדר, למה? ואז יוסף הצדיק הבין שאבא שלו לא יכול לברך. אין, הלכה רוח הקודש הלך, השכינה הלכה. מה עשה יוסף? אמר לילדים שלו, תתפללו שהשכינה תחזור לאבא, שאבא יוכל לברך אתכם. ואז נפלו על הפנים, והתחילו לבכות, ולבכות, ריבונו של העולם, תחזיר לאבא את השכינה, יוסף הצדיק, שיוכל לברך את הילדים. תראו מה זה, לא מסתם מברכים, בלי שהשכינה תשרה עליו, הוא לא יכול לברך. ורק אז הקדוש ברוך הוא רחם על יוסף הצדיק ועל הילדים שברכו מכל הלב והחזיר את השכינה ליעקב אבינו. ואז אמר, קחם נא אליי. ואז כשהוא אמר ככה, ישר, מו, יאללה, מנשה, אתה בצד ימין, אפרים, יאללה בצד שמאל. ואז פתאום הוא הופך את הידיים, סיכל את ידיו, אומר, כי זה מנשה הבכור. אז אמר לו, אבא, יש לך טעות. זה הבכור צריך להיות בצד ימין. אז למה לקחת את היד ימין, שמת על הקטן, על אפרים? כן, אחרי שהוא התחיל לברך, אז הוא אומר לו, אבא, בוא תהפוך. לא עצר אותו בהם. כן, הוא לא עצר אותו, בהתחלה הוא לא עצר אותו. הוא התחיל לברך, אחר כך עצר אותו. אז שואלים, מה יעקב אבינו ראה? למה באמת הוא שם את היד ימין על אפרים? אמר לו, ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם. אבל אחיו הקטן יגדל ממנו, ויהיה, מי יצא ממנו? ישוע בן נון. ישוע בן נון, שיכניס את עם ישראל לארץ הקודש, וילחם את המלחמות של עם ישראל,
ויחבוש 31 מלאכים. יהושע בן נון יצא ממנו, מהקטן הזה. גם הוא יצא ממנו גם כרבבות, אבל זה יצא יותר. יתפרסם שמו בעולם של אלה שיצאו. רואים מכאן, הרוח הקודש, הכל הוא יודע. יעקב אבינו יודע עד סוף הדורות מתי יבוא המשיח. לכן כתוב, נסתמו עיניו. למה? רצה לגלות להם את הקץ, אבל נסתמו עיניהם, נסתם עיניו, נסתם הקץ. לא נתנו לו לגלות משמיים מתי הקץ יבוא. אבל על כל פנים, כשבאו מנשה ואפרים להתברך, רואים מכאן, ברך את אפרים ביד ימין. למה? אחד הדברים, אפרים היה אצלו תלמיד כל הזמן שיעקב אבינו בא למצרים, לא עזב אותו. היה לומד איתו תורה 24 שעות. מתי צריך לאכול, אוכלים, אבל כל הזמן צמוד אליו לומד איתו תורה. אפרים, אפרים הקטן. על כל פנים, כתוב, ויברך את יוסף ואומר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפני אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי, המלאך הגואל אותי, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, וידגו לרוב. השאלה נשאלת, הוא אומר, ויברך את יוסף, ויברך את יוסף ויאמר. לא ראינו שהוא ברך את יוסף, הוא לא ברך את יוסף. את מי הוא ברך? את הילדים שלו. אז למה התורה אומרת, ויברך את יוסף, ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפני אברהם ויצחק, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק. למה הוא לא ברך את יוסף? אלא? או, הברכה של יוסף יותר גדולה מכל השבטים. למה? הוא לקח את שני השבטים, והכניס אותם עכשיו לתוך ה-12 השבטים. השתי הילדים שלו, אומר, זה הברכה של האבא. אין שבט יוסף. הברכה של האבא, אם הילדים שלי ימשיכו, אם הילדים שלי יקבלו מתנה. איזה מתנה הוא קיבל? ששתי הילדים שלו זכו להיקרות בתוך שתי ה-12 שבטים. בתוך ה-12 שבטים. איזה? מה יותר טוב מזה? איזה מתנה גדולה קיבל יוסף הזה. לכן אומר, ויברך את יוסף, זה הברכה. הברכה שאבא רואה נחת מהילדים, אין נחת כזה יותר גדולה שרואים את הילד מכבד את אבא, כיבוד אבאים, כן אבא, מה צריך אבא, אבא מה אני אעשה לך, אבא מה חסר, אבא מה, אבא מבסוט, יכול למות עכשיו, אם יש לו בן כזה, יכול להמשיך אותו ולעלות אותו לגן עדן. אתמול בא אליי מישהו, לכולל, אומר לי, הרב עזרא, יש לי פה איזה בעיה. אמרתי לו, מה? אומר לי, יש לו חבר טוב, טוב, שהוא היה עוזר להם, עוזר בבית, עוזר לאמא שלו. והוא לא היה שומר, לא שבת, לא כיפור, לא כלום, לא אוכל, לא אוכל כשר, כלום. בכלל, אין לו כלום. והוא נפטר. מה עושים? איך עולים, מעלים את הנשמה שלו עכשיו בלחבור? איך תעלה את הנשמה שלו עכשיו לגן עדן? עכשיו שם איפה הוא מסכן הבן אדם? אין לו ילדים. אשתו נפטרה, הוא נשאר כאילו אלמן. והוא לא שמר כלום, כלום, כלום. אמר, אמת, מה אני יכול לעשות? אני חבר שלו. אמרתי לו, תשמע. דבר ראשון, אתה צריך לדאוג שמישהו יקרא קדיש. עכשיו זה השנה, לפני שבועיים, הוא מת. שקדיש כל השנה. וגם דבר שני, שמישהו ילמד עליו משניות במשך השנה, משניות או כולל או גמרא או משהו כזה. אתה תשתדל לתת כמה שאתה יכול בחודש, קלים, לאותו אחד שיקרא עליו קדיש ויגיד לימוד תורה, אתה יכול לזכות אותו למעלה, להוריד, להוציא אותו מהגיהנום, להעלות אותו לפחות קצת מקום טוב. אני לא יודע כמה בגן עדן, אבל להעלות אותו מהגיהנום. היה אחד שאבא שלו היה רשע גדול, נפטר, והוא חלם, כשהוא קורא קדיש, אז מעלים את אבא שלו כמו ים, ים של כמו ים חם, מים חמים כמו גיהנום, מעלים את אבא שלו בשעה שהילד קורא קדיש, הוא רואה איך אבא שלו עולה מהנהר הזה, מהחום הזה, אבני, תודה, תודה. אחרי שגמר את הקדיש, מחזירים אותו. מתי שקורא קדיש, הוא רואה את אבא שלו עולה. ככה הוא חלם. תראה מה זה, מה העונש למעלה, כאילו... אז מה יכול לעשות בשבילו? אתה נותן כסף, כמה פרוטות, הכסף הזה עבור אותו יהודי הזה, שאין לו מי שיגיד קדיש, ומסכן, והוא עומד ככה בצורה כזאת. כמה אתה יכול, איזה מצווה גדולה. אמרתי לו, עכשיו הוא שומע אותך. אז אתה ככה עושה לי, עילוי, אתה אומר לי, מה, הוא שומע אותי? אמרתי לו, כן. אתה מעלה אותו עכשיו, איזה תיקון אתה עושה לו. אז באמת ככה היה, הוא נתן כמה שקלים, שזה עבר אחד שם בכולל, יגיד כל השנה, יגיד קדיש.
יגיד עליו קדיש, אחרית, מנחה ערבית, וגם הוא יכול ללמוד שילמד לעילוי נשמתו, נתן לו את השם. תראו מה זה, בן אדם חכם, יודע מה עושים עם הכסף. יש קצת כסף, אמנם זה לא הרבה כסף נתן, אבל גם טוב. העיקר תעשה עילוי נשמה לאותו נשמה. עכשיו זה מה שאומר. ויברך את יוסף, הברכה הגדולה, זה לראות את הנכדים, לראות את הילדים ממשיכים את הדרך השם. ולמה דווקא האבא מברך את הילדים שלו בברכת שמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה? כל אבא מברך את הילדים ישמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה. התשובה היא, אפרים ומנשה הם מיוחדים. הם גדלו במצרים. מגדלו בתוך הטומאה, בתוך הזימה, בתוך כל טומאת מצרים. עכשיו לגדול שם, אי אפשר לא לקלוט את כל הטומאה ואת כל הדברים האלה. ובכל זאת לא נמשכו, לא אחרי טלוויזיה, לא סרטים, לא עניין אותם משחקים, לא עניין אותם כלום. אלה רק גדלו עם אבא, ישבו איתו, למדו תורה. אחר כך סבא הגיע, הלכו למדו תורה עם סבא. אין, זה מה שעניין אותם. לא עניין אותם כלום. אומר, אתם ילדים כאלה, אז דווקא אני מברך שכל אבא יברך את הילדים שלו בערב שבת, דווקא בברכה של אפרים ומנשה, שיהיו כמוכם, שאתם לא נכשלתם ולא התפתיתם אחרי הרחוב, ככה כל אבא יזכה, שגם הילדים שלו לא יתפתו אחרי הרחוב, לא ילכו אחרי. אני זוכר, הרב עובדיה, ככה ראיתי בסיפורים, אומרים, הילדים שלו, איך כולם זכו להיות ככה, כולם צדיקים. אחד ראש ישיבה, אחד רב הראשי לישראל, אחד יש לו עוד כולל, ואחד יש לו, וכל הילדים שלו כולם ככה, צדיקים. אז אומר, הרב עובדיה מספר, הוא אומר, כשהוא היה הולך עם הילדים לבית כנסת, לוקח את כולם, הולך לאיזה רב, איזה שיעור של איזה רב, לוקח את כל הילדים, קטנים, לא מבינים מה אומר מה, לוקח את כולם, מושיב אותם, תשמעו. הרב הזה רב גדול, תשמעו מה הוא אומר, מה הוא מדבר, מה הוא נותן שיעור, איזה. אחר כך הולך לאיזה רב, לתת לבית שלו לדבר עם איזה רב, לוקח את הילדים לתוך לרב הזה, לבית של אותו רב, שכולם יראו את הרב, ילמדו, תראו מה זה רבנים, תראו מה זה זה. הם ראו כל החיים שלהם אהבת התורה. אבא רק מגיע מהעבודה, מגיע מהכולל, מגיע מהזה, מוריד את הזה, יושב, לומד. לא אכפת לו אוכל, לא אכפת לו לטיולים, לא אכפת לו. הילדים קלטו, רצו להיות כמו אבא, אז הם גם ככה. ואבא חוזר איתם, לומד איתם, מפלפל איתם, יושב איתם. אפילו הבנות, אומר הבנות בערב, כל שבת, יושב איתם עם הבנות, לומד איתם את כל הנביא. מה הנביא יהושע, הנביא במלאכים, בשמואל, ישעיה, ירמיה, כל הנביא אומר להם בערב שבת, בשבת מלמד אותם את הבנות. מה ככה, מה, הכל, גם יושב עם הבנות, מלמד אותם את התורה. חוזר איתם, מפלפל איתם. זאת אומרת, רואים מכאן, איך האבא שהוא מתנהג, ככה הילדים מתנהגים. אם האבא יש לו אהבת התורה, הילדים גם כן רוצים להיות כמו אבא. זה מה שאומר. אומר האלוהים הרואה אותי מעודי מעוד היום, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי. השאלה, למה דווקא שמי ושם אבותיי? איך יכול להיות שהוא הקדים את שמו לפני אבותיו? הרי מי יותר גדול? אברהם, יצחק, אחר כך יעקב. אז איך יכול להיות שיעקב אומר, ויקרא בהם שמי ואחר כך שם אבותיי? זה קצת איך אומרים, בושה, להגיד את זה, קודם כל אתה, ואחר כך אבא שלך, אחר כך אברהם ויצחק, אלא, אומרים אברהם אבינו, זה היה עמוד החסד, חסד, יצחק אבינו היה עמוד התפילה, עבודה של התפילה, יעקב אבינו היה עמוד התורה, אם יש תורה, כל העולם, איך אומרים, מסודר. אם אין תורה, תעשה חסד, תעשה מצוות, תעשה מעשים טובים, תעשה זה, העולם לא יכול להתקיים. בלי לימוד תורה, תיתן אמת ליעקב. התורה נקראת אמת, זאת תורת אמת נתן לנו. בזכות התורה, העולם קיים. לכן, עמוד התורה יותר גדול מהחסד, ויותר גדול מעבודת התפילה. צריך את הכל, צריך גם כן את התפילה. אבל בלי התורה, אומר העולם מחרב, כמו שכתוב. שאומר הקדוש ברוך הוא, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה, של תורה. הלכה, בית מדרש, יושבים, לומדים,
לכן אנחנו כל יום מברכים, ברוך אתה השם, לכל עם אשר קידשנו אותה וציוונו על דברי תורה. ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים, בחר אותי מכל המילטון, מקלינטון וממבוש ומכל הגויים האלה, שאני יותר טוב מכל העולם. למה אני יהודי? אני קיבלתי תורה, אני עזרא, ואתה דוד, ואתה מרדכי, ואתה יורם, ואתה, קיבלנו אנחנו את התורה מהקדוש ברוך הוא. וקלינטון ובוש ורמד הזה, ואיך קוראים לחדש הזה? מייקל? כן, כן. בייגל? בייגל. כל אלה, הם לא היו במעמד הר סיני, לא קיבלו תורה, לא קיבלו כלום. לכן הר סיני נקרא סיני, על שם שירדה שנאה לאומות העולם עלינו. למה אנחנו קיבלנו תורה? למה אנחנו יותר קרובים כאילו אלה אלוקים? למה אנחנו מדברים איתו והוא שומע אותנו? למה הם ככה כמו כלבים, הגויים האלה, אין להם כלום? מה יש להם? אולי שבע מצוות ובקושי מקיימים, גם את זה לא מקיימים. השנאה הזאת עד היום. לכן יש מלחמות, לכן יש שהם שונאים אותנו, ולכן הם כל הזמן אויבים עלינו. היוונים רצו להשמיד אותנו, שלא נקיים תורה, לא נתפלל, לא נלמד תורה, נשחק כדורגל. מי לימד את הכדורגל? מאיפה זה יצא? היוונים. כדורסל, מהיוונים. תרבות, ספורט, אגרופים, בום, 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 או כמה זלק, בום, הייתה לך עכשיו אגרוף, אני מפרק אותך, בוא תראה את אגרוף, תראה את אגרוף, יש לי, מה אני מפתח פיתוח גוף, פיתוח. עכשיו זה, היוונים נתנו לנו את כל, את כל הספורט ואת כל זה, למה? כדי לשכח אותנו את התורה. כדי שנהיה כמו כל הגויים. אז ככה אין לנו זמן להתפלל, יש לנו ספורט, יש כדורגל, יש כדורעף, אין לנו זמן להתפלל. לכן, היוונים האלה הצליחו, הצליחו. איך הצליחו? הנה, תראו היום, כמה כדורגל יש. נכון, ברוך השם, יש בעלי תשובה, חוזרים ומתפללים, יש. אבל כמה מיליונים שנמצאים בכדור, נמצאים בכדורסל, נמצאים בכדורסל בעף, במשחקים, בפינג פונג, תראה פה באולימפיאדה, ותראה כמה הולכים לכדורגל. ברוך השם, היום כבר אין. הקורונה עשה לנו סדר, אין כדורגל בשבת, אין מטובוסים בשבת. הקדוש ברוך הוא הביא את הקורונה לטובתנו, כדי שנוכל להתחזק. הנה, אין כדורגל, אין מועדונים, אין משחקים, אין בחורות, אסור לנשק. למה היא עם קורונה, איך תנשק אותה? רמדה. אז אסור לנגוע בה, אסור זה. הקדוש ברוך הוא עשה לנו הכל. אתם רק תראו אותי, רק תיקחו מוסר, רק תראו איך אני מנהל את העולם, מביא קורונה לטובתכם. שתקראו לי, שתבינו שאני, רק אני, תקראו לי. ואנשים, עם קשה עורף. דיברתי עם אלי, אומר לי, תשמע, אני נגיד לך את האמת רב עזרא, אני לא רואה משהו שינוי. כולם נשארו ככה. אמרתי לו, אלי, אתה צודק, אני גם לא מבין. הקדוש ברוך הוא נותן לנו הכל, רק תרים עיניים. ואנחנו עדיין נמצאים, אפילו בלי הכל סגר, ואנחנו עדיין עם קשה עורף. לכן אנחנו כולנו נתחזק, נרים עיניים לשמיים, נרים עיניים לקדוש ברוך הוא, נגיד לו ריבונו של עולם, עשית לנו סגר כדי שנסתגר ונראה אותך, נראה אותך, נקרא לך, נתפלל, נעשה רק קידוש השם, זה המטרה, זה המטרה של הסגר. רפואה ליוסף עובדיה בן ברטה. יוסף עובדיה בן ברטה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף ורמח ורב סגידיו, וכן ירצון לכל חולי עמו ישראל, וכן ירצון ונאמר אמן. תודה וברוך.